שלום לכם. אחרי ההרצאה המאלפת, במהלך ההרצאה בעצם חשבתי שאנחנו ראינו מהרשימה של התחומים שנזכרו בהרצאה הקודמת, לא, נעדרו את תחומים של תוכן, הם היו תחומים של ביזנס, של תשתיות, של משאבים, אבל נעדרו תחומים של תוכן. אתה מהנהן, אני מניחה ש... אוקיי, אני מניחה שזה לא במקרה, אבל זה, אנחנו נביא את ה... את האספקט הזה, משום שהוא מעלה עוד סוגיות הרבה יותר מורכבות, או לא יודעת אם הרבה יותר מורכבות, אבל נוספות, אנחנו נוסיף עוד על המורכבות שהוצגה בהרצאה. ואם מדברים על תוכן, אז מדברים הרבה מאוד על תקשורת, וכשמדברים על תקשורת, אז זה כמובן הרבה יותר בולט, יש הרבה יותר בולטות לעניין הרגולציה בתקשורת. זה לא במקרה, כי קודם כל התקשורת אוהבת לעסוק בעצמה ובנושאים שקשורים אליה, הבולטות גדולה, הטלנטים יוצאים לרחובות להפגין, ובעלי העניין יודעים טוב מאוד איך לנצל את המשאבים האלה שלהם כדי לקדם את האינטרסים שלהם. כך שאנחנו שומעים למשל יותר על הרגולציה של מול ערוץ 10 למשל, מאשר על הרגולציה שתעסיק אותנו בהמשך יום העיון של שירותי הרווחה או שוק העבודה או דברים משעממים כאלה. בכל זאת אנחנו חושבים שאפשר כן ללמוד מהתנהלות הגופים הרגולטוריים בתחום התקשורת גם על תחומים אחרים ולהשליך מהם. אז זה הלך ככה, למדינה היה משאב, קראו לו תדרי שידור. פעם הם היו נחלתם של הגורמים הציבוריים בלבד, זה התחיל בממשלה, זה עבר אחר כך לציבור, עד שהממשלה, המדינה החליטה, המדינה, הממשלה, אני לא יודעת, החליטה שצריך גיוון, צריך פלורליזם, צריך תחרות, זאת אומרת שצריך לפתוח את התדרים האלה גם לגורמים פרטיים. אבל כדי שהגורמים הפרטיים האלה לא יעשו בתדרים כבתוך שלהם, יצרו מסגרת של רגולציה שתקבע את הגבולות ותאכוף אותם. אלא שהכוחות הפרטיים הרבה יותר חזקים, כך למדנו בערך 15 שנות השידור המסחרי הפרטי בארץ, והרגולציה נראית היום מסכנה מתמיד. היא עסוקה יותר בניסיון, נדמה לי, לעצור את הסוסים בדרך החוצה מהעורווה, מאשר בניסיון להתוות איזושהי מדיניות משלה, והיא לא שמה, שמה לב שמסביב כבר יהום הסער, ובזמן שהיא עסוקה בהקצבה מינימלית למה שהם קוראים סוגה עילית, הטכנולוגיה משתוללת, והיום כבר בכלל לא צריך לוחות שידורים, כי כל צופה הוא פרוגרמר לעצמו. ואת מה שהוא לא מקבל בטלוויזיה, הוא מוצא באינטרנט ובפלטפורמות אחרות. בקיצור, הרגולציה אולי הופכת היום להרבה פחות רלוונטית ממה שהייתה. ואולי היא צריכה לחשוב ולהמציא את עצמה כל יום מחדש, וזה דבר שאף גוף ציבורי לא מתנדב לעשות. המציאות המשתנה בקצב מהיר, הדרמה של ערוץ 10 ששורד רק בקושי, ואחריו יבואו מיד גם הזכיינים של ערוץ 2. כל אלה צריכים להדליק לא מעט נורות, וגם התרחישים האפשריים כדי לשנות את המצב רבים ומגוונים. בקיצור, צריך לחשוב. ואולי לבטל את הרגולציה. אלה השאלות? מתאים לכם? מתאימות לכם השאלות האלה? אוקיי, אתה רוצה עוד יותר לחדד, אין שום בעיה. בין שני החברים פה לפאנל יש, נדמה לי, הבדלים במידת הפסימיות, נקרא לזה, או במידת השחור, בגוני השחור. אז אני מבקשת בהתחלה להזמין תחילה את עורכת הדין דידי לחמן מסר, לשעבר המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, שעסקה רבות בתחום התקשורת והרגולציה בתקשורת, והיום היא פה חברה בוועדת ההיגוי בפרויקט ההפרטה של המרכז לצדק חברתי ודמוקרטי על שם יעקב חזן מכון ון ליר. והצלחתי להגיד את זה. טוב שהיה לי כתוב. אין צ'אנס שהייתי זוכרת דבר כזה. בבקשה, דידי. האמת היא שיש לי כל כך הרבה מה להגיב על ההרצאה של פרופסור לויפור, שאני אנסה בכל זאת בכמה מילים להתחיל עם ההרצאה כדי להגיע להרצאה שלי. תראו, נקודת המוצא לרגולציה, בכלל למה צריך רגולציה? איך המילה הזאת חדרה לשיח שלנו? מאז ומעולם היה פיקוח. איך המילה פיקוח התחלפה לה ברגולציה? מה ההבדל בין פיקוח ורגולציה? הרי באנגלית רגולציה זה הסדרה, ופיקוח זה אחד המאפיינים של ההסדרה. אז למה התחלנו לדבר בשפת הרגולציה? התחלנו כי יש הרבה רגולציה, תגידו, או כי התפתח לו מקצוע.
כי כאשר הרבה מאוד אנשים עוסקים בביצוע של תחום מסוים, לאט לאט מתפתחת מומחיות שמנסה לראות ראייה כוללת של כלל המאפיינים, של כלל הנושאים, של כלל הרגולטורים. ואני טוענת שלא כך הם פני הדברים. יש מכנה משותף לגורמים שמסדירים תחומים. אבל אין דין חוק בנק ישראל וסוגיית הבנק המרכזי לסוגיה של רגולציה על גופים שנותנים שירותים במגזר הפרטי. זה שני סוגי הסדרות שונים. למה? כי נקודת המוצא היא, לדידי, מהו אותו כשל שוק? מה אתה בא להסדיר? מה הבעיה? אני לא אדבר בשפה כלכלית. מה הבעיה שאותה אתה בא להסדיר? ומתוך הבעיה שאתה בא להסדיר, צריכה להיברה, או צריכה להיות מיוסמת דרך הסדרה מתאימה. או כמו שהמשפטנים אוהבים לומר, את האמצעי המגשים את המטרה בצורה מיטבית, לתכלית ראויה ובמידה שאינה עולה על הנדרש. זאת אומרת, תחום הרגולציה ניתן להסתכל לא, עליו. השרגון שלכם חבל על הזמן. זה, כן, זה בסדר, אני מתחרה עם השרגון של לתווית. לא כל הרגולטורים הם קורצו מאותו חומר, ולא כל הרגולטורים צריכים להיקרץ מאותו חומר, ולא כל הרגולציות דומות אף על פי שיש להם מאפיינים משותפים. אבל המאפיינים המשותפים הם בעיקר בעצם העובדה שיש התערבות ממשלתית או ציבורית לצורך הסדרה של תחום מסוים מתוך מטרה שהתכלית של ההתערבות למטרת ההסדרה אכן תגשים את עצמה. אולי זה המכנה המשותף הרחב ביותר, אין לי על זה שקף, אני מקווה שזה ברור. דהיינו, יש התערבות, הסיבה שיש התערבות כי יש בעיה, הסיבה תכלית ההתערבות היא לפתור או לצמצם את הבעיה. ויכול להיות שכדאי שנזכיר לכולנו שלא תמיד אפשר לפתור את כל הבעיות. אני גם לא מסכימה עם הזכירה לגבי מצב הרגולציה בעולם או בישראל. אני רק רוצה לומר שני דברים ולהתמקד בתקשורת. זאת היא הדרך שלי. שני דברים עיקריים. העולם עובר תהליכים אידיאולוגיים כאלה ואחרים. אני נוטה לשים את הגבול אחרי מלחמת העולם השנייה. שבו בשבר מלחמת העולם השנייה הממשלות שנותרות רואות מתפקידן וכחלק משליחותן להבטיח את שלום אזרחיהם. ולכן אנחנו רואים את התהליך של העלמה והספקת כל השירותים על ידי המדינה. עם השנים כתוצאה מגישה של חשבונאות עולמית נוצרת בעיה ומתחילים בתהליך של הפרטה. הסיבה שמתחילים בתהליך של הפרטה היא כי המדינה איננה יכולה ככל הנראה לספק ביעילות את כלל השירותים לכלל האזרחים. יש לזה הרבה מאוד עלויות, וצריך גם להותיר לשוק הפרטי לעשות את שלו, מקום שייתכן שתרומתו לא פחותה או לא פחות גרועה מאופן הביצוע הממשלתי, וזה בצורה עדינה. דיינו, לא כולה, לא, הממשלה היא לא בהכרח המבצע השירותים הכי טוב, אבל גם השוק הפרטי הוא לא בכך. ואז מה שאנחנו מוצאים זה שילוב לפעמים. עם השנים, ככל שמפריטים יותר, מתעוררת השאלה, האם אנחנו מפריטים תחומים שבהם יש עדיין בעיות שאנחנו רוצים לדאוג להסדרתן, כך שההפרטה, ואני לא מתייחסת עכשיו לבית הסוהר, כי זו סוגיה מאוד רחבה ומורכבת, אלא לשירותים חברתיים ולתחום התקשורת, כך שההפרטה לא תגרור איתה השמדת הערך המוסף שיכול והיה נותר אילו השירות היה נותר ממשלתי. והכל היכול והיה. וזה מה שקרה בתחום התקשורת. תחום התקשורת היה בבעלות הממשלה לא בגלל שהיא רצתה לספק את השירות המיטבי לאזרחים, אלא כי תקשורת זה כוח. והממשלה מאז ומתמיד רצתה לשמור לעצמה את הכוח ולא בהכרח לעשות סוגה עילית. וגם לא לעשות הפקות מקור. אלא לשים, אלא להחזיק את היד על השלטר של מהדורות החדשות, כדי שבבוקר כל השרים יהיה להם כתובת ומספר טלפון אחד, שאליו אפשר יהיה להתקשר ולומר מה חושבים בראש ובראשונה ראש הממשלה, ואחריו יתר השרים. כך שהעובדה שרשות השידור הייתה הרבה מאוד שנים בשליטת משרד ראש הממשלה, ואחר כך תאגיד ציבורי, לכאורה רחוק יותר ממשרד ראש הממשלה, אבל עדיין קווי הטלפון עבדו בצורה המיטבית, לא הייתה סיבה אידיאולוגית, אלא הייתה סיבה פוליטית.
גם ההפרטה יש בה היבטים פוליטיים. ההפרטה של תחום התקשורת והמעבר לרגולציה באה לעצם לומר שאנחנו חושבים שתפקיד המדינה הוא להצטמצם בנגזרת הכוח שלה בתחום השידורים, דהיינו פחות להיות מעורבת בתחומי השידורים, כמו גם להצטמצם באופן ובמתן ההספקה והשירותים לאזרחים, שדרך אגב דוד הם לא היו במיטבם, כי אני לא רוצה להזכיר לכולנו כמה שנים חיכינו לטלפון, ואיפה היינו אם היום היה אינטרנט צריך להיות מסופק על ידי, על ידי משרד התקשורת. כך שלא היה כל ורוד בעידן שבו הממשלה סיפקה את השירותים באופן עצמאי. לא שאני תומכת באופן, לא צריך מזה להסיק מסקנות גורפות לא לכאן ולא לכאן, אלא כדאי להסתכל ולהתבונן בכל תחום, בבעיות שנוצרו עקב ההפרטה, בניסיונות לפתור אותו, בתהיות, אבל קשה מאוד לעשות ג'נרליזציה של כלל הנושאים, כלל התחומים, כלל הרגולטורים, ולהגיע מדכך למסקנות אובייקטיביות, פסימיות או אופטימיות. אם כך, תחום התקשורת כולל שידורי טלוויזיה וטלקומוניקציה. הוא היה מהתחומים הראשונים שנפתחו קודם כל לתחרות, ועברו גם בו זמנית תהליך של הפרטה. כי פתיחה לתחרות היא על ידי הכנסת גורמי שידור חדשים לצד המשדר הלאומי, הממלכתי ולא הציבורי, והפרטה היא הפרטה של בזק, שבהתחלה מעבירים אותה לאט לאט לחברה ציבורית, ואחר כך מעבירים את השליטה בה לגורמים פרטיים. וגם לציבור, כי בזק היא בראש ובראשונה חברה ציבורית שנסחרת בבורסה, ושהציבור מחזיק את בניותיה. גרעין השליטה בה הוא יחסית קטן ביותר. ולכן, תחום התקשורת יכול לשמש נושא לדיון על רגולציה והפרטה, בין היתר, כי הציבור חווה את המתרחש בו, הן כצופה, הן כצרכן והן כאזרח. כל אחד מאיתכם יכול לגבש לעצמו דעות שונות על תחום ההפרטה והרגולציה בתחום התקשורת. לא בהכרח יש בהם כדי לגזור מידה שווה על תחום השירותים החברתיים, אך ניתן להסיק מזה רעיונות, מסקנות והפקת לקחים. תחום התקשורת הוא תחום מרתק, אך ספק אם הוא יכול בהכרח להיות מייצג את המתרחש בתחומים אחרים בהם יש הפרטה או רגולציה. הדיון ברגולציה והפרטה מחייב קודם כל לגישתי ידע והכרה לא רק של תחום הרגולציה בתחומי המדיניות הציבורית או המשפטים. הוא קודם כל מחייב הכרה של התחום המיוחד שאותו רוצים להסדיר. מה זה תקשורת? אין דין שידורי טלוויזיה ושידורי רדיו בשנות ה-90 לדין שידורי טלוויזיה ושידורי רדיו היום בגלל האינטרנט. דהיינו, קודם כל צריך להכיר את התחום. היכרות שהיא לא רק היכרות הנדסאית כמובן, אלא היכרות גם של אנשים שעוסקים בתקשורת, אנשים שעוסקים בטלוויזיה, אנשים שעוסקים בתוכן, ואנשים שעוסקים בברזלים, ואנשים שעוסקים בכסף. הם כולם מרכיבים את התחום הזה שנקרא תקשורת. ביניהם מתנהל שיח. הרגולטור או מי שרוצה לעצב את הרגולציה, צריך להחליט מה התכליות של אותו שיח, לאן אותו תחום צריך להתקדם, כיצד ניתן להסדיר אותו, האם בכלל צריך להתערב בו. זאת השאלה שנשאל ניתן לשאול אותה. מומחיות ברגולציה היא תנאי הכרחי, אך היא איננה תנאי מספיק. את זה אני יכולה להגיד אחרי הרבה מאוד שנים שאני עוסקת ברגולציה, ואני משפטנית, גם קצת כלכלנית. הבנה עמוקה של תחום התקשורת היא רק בשיח משותף של כולם, שבו לא בהכרח ניתן להגיע להסכמות, אבל לפחות שומעים ומבינים את ריבויין של הבעיות. אם כן, המעבר היה הדרגתי. תחום שידורי הטלוויזיה נפתח לתחרות כתוצאה מכך שהשלטון לא יכול לשלוט יותר על חופש הביטוי. הוא היה כורח המציאות של שנות ה-80, ומסיבות פוליטיות רבותיי, הכבלים קדמו לערוץ 2. אתם יודעים למה? כי טלוויזיה בכבלים פחות מאיימת ממהדורת חדשות עצמאית. ולכן הרבה יותר קל היה, זאת גישתי, דעתי, לשלטון המרכזי להסכים בגישה כזו או אחרת, הצעת חוק פרטית, ואני לא אלאה אתכם בפרטים, לכניסתם של שידורי טלוויזיה בכבלים בעולם של פיראטים, מי שזוכר את זה, מאשר להפריט את המונופול
על השידורים של מדורת השבט של החדשות. גיבוש ההסדר לשידורי טלוויזיה מסחריים מתעכב משנות ה-80 עד כמעט אמצע שנות ה-90. 15 שנה של דיונים. אתם יודעים למה? אינטרסים. כי תחום השידורים המסחריים ממומן בראש ובראשונה מפרסומת מסחרית. והפרסומת המסחרית, כאשר מחלקים את העוגה, לוקחים אותה בעצם ממי ששלט בקודם, הלא הם העיתונים היומיים. ולכן במשך שנים ארוכות, מנימוקים כאלה ואחרים, ידעו בעלי העיתונים כולם ביחד וכל אחד לחוד, לעשות פעולה פשוטה אחת בלבד, לדחות את הקץ. והקץ הגיע. וכאן הטעות הרגולטורית הראשונה שאני רוצה להצביע עליה. כתוצאה מקיומם של אינטרסים רבים, התחום נפתח לתחרות בהדרגה. קודם היה רק ערוץ אחד, נראה איך הוא יהיה. אחר כך נוסיף ערוצים אחרים. זאת אחת מהטעויות המשמעותיות ביותר, גם בכבלים, שאחר כך הכניסו את הלוויין, וגם בערוץ 2. ואז מה עשינו בעצם? יצרנו מונופול מסחרי לצד המונופול הציבורי. שניהם מונופולים. המונופול הציבורי הוא ביותו שידורים ללא פרסומת, עם הדגשים מסוימים, והמונופול המסחרי הוא השליטה על תחום הפרסומת בשידורי הטלוויזיה. שליטה זו אנחנו יצרנו אותה, כולנו. בזה שאמרנו, רגע, נלך לאט. לא נעשה את הכל חפלאפ. אנחנו לא יודעים מה זה התחום הזה, הוא חדש. מי יודע איזה סכנות עורבות בפתח? הסכנה הפשוטה שערבה לכולם היא הסכנה של המונופול. ולכן כאשר ניסה משרד האוצר ויחד עם משרד התקשורת ויחד איתנו וכל הגופים שהיו קשורים בנושא הזה להכניס תחרות, במה הוא נתקל בראש ובראשונה? בסחבת של המונופול, בגצים, דיונים בכנסת, ובעיקר חקיקה דרקונית מבחינתו של השחקן החדש. המסקנה, התחרות מגיעה, כן, מאוחר מדי, ערוץ 10 עולה רק ב-2002, לאחר ביסוס מונופול זכייני ערוץ 2, ושידורי הלוויין, התחרות לכבלים, אחרי שמונופול הכבלים מתבסס היטב אצל ציבור הצופים והמנויים. מסקנה, פתיחה הדרגתית איננה מתאימה לתחום התקשורת. תחרות לא משיגים בהדרגה. הכנסת שחקן אחד לתחום חדש יוצרת מונופול. ואחריו, רבותיי, הפתיחה לתחרות קשה פי כמה וכמה וכמעט בלתי אפשרית. בעיית הרגלי הצפייה היא למשל בעיה מיוחדת לתחום התקשורת והשידורים, היא איננה זהה לחסמי המעבר בין ספקי הטלפוניה. סליחה, אני לא הפרעתי לך, אני מבקשת שאם יורשה לי. מה, זמני תם? כדי להפריע לי. סליחה. בכל אופן, מה שאני רוצה לבוא ולומר זה שבגדול, הנה ככה, בגדול הנושא של הרגלי הצפייה הוא נושא מאוד מאוד מיוחד ומאפיין את תחום התקשורת, ויכול להיות שכל מי שעסק בנושא וכל מי שבנה את התשתית, ואני שמה את עצמי ביניהם, אולי בין הראשונים, לא היינו מודעים לחסם המשמעותי שנקרא הרגלי צפייה. ואם היינו גם קוראים את הספרות העולמית על רגולציה ותקשורת, לא היינו מגלים שזה החסם. כי החסם הזה לא קיים אלא מקום שנעשתה פתיחה הדרגתית. וזה המקום היה אצלנו. שחקן חדש וריבוי החלומות. עוד טעות אחת. כאשר היה ברור שיש מונופול, נוצר החלום לתחרות. אבל החלום לתחרות לא היה סתם חלום לתחרות בין השחקן החדש לבין המתחרה הקודם, אלא החלום היה רצון להגשים באמצעות השחקן החדש את כל הטעויות שעשינו עם השחקן הראשון. זה מה שעשינו בכבלים, זה מה שעם הלוויין, עשו הרבה טעויות, אני לא רוצה למנות אותם, ואמרנו, הנה הילד החדש הזה, אותו אני אגדל אחרת לגמרי.
אני אדרוש ממנו מהיום הראשון תרבות מקורית והפקת מקור וסרטי תעודה וסרטי קולנוע, ואני אשית עליו את כל ה-wish list ששכחתי כשהכנסתי את השחקן הראשון. התוצאה, מכרז, ודריזה כבר לא הייתי כאן, כאן זה כבר רגולטור החדש, שגם נענה לרחשי הציבור. אין כאן אשמים, ואין כאן חכמים, ואין כאן טיפשים. יש כאן צורך בהפקת לקחים. והפקת הלקחים זה התהליך היחידי לצערי שלא נעשה בצורה מתודולוגית בחברה הישראלית, אלא כנראה באמצעות ועדות חקירה, ואת זה לא צריך לעשות בתחום התקשורת. וגם לא בתחומי ההפרטה. צריך תהליך של הפקת לקחים, כמו שאני מנסה לעשות בפניכם, כשמזמינים אותי להרצות, או שאני צריכה לתת דין וחשבון על מה שהיה, והרבה יותר נכון על מה שקורה היום. התוצאה אם כן, מאותו ילד חדש שרצינו ערוץ 10, מכרז ודרישות תוכן מנותקות רבותיי ממציאות כלכלית, ומהקשיים המורכבים המאופיינים את התחום המיוחד של שידורי טלוויזיה. ולכן התיקונים מחויבים המציאות. היה הסדר ראשון והיה הסדר שני. אבל מה קורה בדרך? אובדן האמינות גם של הרגולטור וגם של הכלי שנבחר להסדרת התחום, כלי המכרז. מה זה? הוא לא עומד במחויבויות, מכרזים יש לקיים, יבואו המשפטנים ויגידו ולא יעלה על הדעת לשנות את תנאי המכרז, ומה עם המתחרה שלא ניגש, וכל מיני שיח שמסתובב סביב העובדה הפשוטה שזה היה מכרז גרוע. למשל, היה היום אדם שאמר, למה המכרז והדרישות לא הוצמדו כפרסנטג', כאחוז מההכנסות? אם היה לינקג', סליחה, אם היה קשר, במקום להשית על ערוץ 10, 100,000 הפקות מקור, 20,000 ככה, סכומים פלט. היה לזה הסבר ואני אוכל להסביר את זה. למה לא אמרנו אחוזים מההכנסות? כי אז הייתה קורלציה בין הדרישות לבין שיעור ההכנסות. אבל לא עשינו את זה. למה לא עשינו את זה? כי לא האמנו לו. כי פחדנו מהמונופול. ומאחר וידענו, אבל לא צפינו את התופעה הפשוטה, שהשחקן החדש מפסיד, כי הוא לא יכול להתחרות עם השחקן הקודם, בגלל הרגלי הצפייה, הרגלי הפרסום, ודבר גורר דבר. במה דברים אמורים? ערוץ 2 נמצא. המפרסמים שמחים, הצופים גם הם, יש להם איזושהי מדורת שבט לצד ערוץ השידור הציבורי הגוסס פרמננטית. וכאשר, סליחה, אני לא מגששת, אני מדברת על מצב קיים. ובית, אין האשמות. אני שמחה בשבילך. לא, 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 אני אומרת, גוסס, מבחינת, אין ספק שמבחינת, בסדר. אין ספק שנעשה משאל, לצערנו הרב, אנחנו כנראה, לצערנו הרב, אנחנו כנראה מיעוט. כל הצופים, כי הרוב בכל זאת צופים בערוץ 2 ו-10. עכשיו, מה קורה עם ערוץ 2? שימו לב למה זה קשה להכניס שחקן חדש. כי ברגע, השחקן חדש, אנחנו שמים עליו המון wishlist, הוא צריך להגשים את כל החלומות שלנו, אביר על הסוח הלבן, הוא יגאל אותנו מהמונופול ויביא אותנו לתחרות. אבל אין לו צופים, אז אין לו מפרסמים. אין לו מפרסמים, אז אין לו צופים. וכך אנחנו נכנס, אין לו הכנסות. אין לו הכנסות, אז אין לו השקעות. אין לו השקעות, אז הוא לא יכול לעמוד בדרישות. הוא לא יכול לעמוד בדרישות, אז צועקים עליו. וצועקים עליו, אז המפרסמים לא מזדהים איתו. וכך אנחנו חוזרים ולאט לאט אורגים את חבל התלייה של השחקן החדש, כי אין לכולנו את האומץ לבוא ולומר, נכשלנו. עשינו מכרז מנותק מהמציאות. עשינו טעויות ולא ידענו. רגולטור שמודה ואומר, טעיתי, אני רוצה לתקן ולשפר, נתפס מיד כרגולטור מוותר לבעלי ההון. נכון, יש כאן בעלי הון, אבל בואו אני רוצה לתת לכם כמה נתונים שאני ביקשתי אותם, ואני לא מקבלת כסף מערוץ 10, לא במישרין ולא בעקיפין. 100%. בטוח. המסקנה, השחקן חדש איננו פיית החלומות. הכנסת שחקן חדש מחייבת לימוד ובחינה של תנאי השוק וכשליו, לא רק במבט אחורנית, אלא גם במבט צופה פני עתיד. ערוץ 10 כדוגמה, טעויות. גישה א', מה עושים הלאה?
גישה א', הגישה הנוקשה, יש מכרז ונשנה את הכללים, זה יהווה תקדים לכל המכרזים בכל התחומים, יאמרו המשפטנים. מה המסקנה? ייקוב הדין את הערוץ ובעליו. מי ייפגע? התחרות והצופים. שיוותרו עם ערוץ אחד, שדרך אגב רבותיי, גם היום מפר את הכללים. ערוץ 2 כבר נמצא במשהו כמו 100 מיליון, לא יודעת, הסכומים שם רצים, פיגור במחויבויות שלו שהוא התחייב למכרז לפני שנתיים. אז מה עושים? האם יסגרו שני ערוצים עקב הפרת כללים? על מי אנחנו עובדים, רבותיי? ולכן אולי עדיף לשנות את הרגולציה. להתאימה למציאות, ולא להפך. זה לא נעים, אך אולי יותר נכון והוגן לציבור הצופים ולשחקנים. הטעויות והלקחים. רגולציה בתקשורת אינה יכולה להתנאי מתנאי השוק בהם פועלים השחקנים, כמו גם רגולציה בהרבה תחומים אחרים. הכנסות משוק הפרסום הן המקור, ולכן הזיקה להכנסות אלו הכרחית. בשווקים אחרים המצב יכול להיות אחר, ולכן המסקנות משינוי תנאי המכרז, לרבות בחקיקה, אינן צריכות להיות זהות לכלל השווקים, לכלל המכרזים ולכלל מעמדם של הרגולטור באשר הם. הבעיה, לגישתי, היעדר רגולטור מקצועי. רגולטור ציבורי איננו המענה המתאים להתמודדויות עקבית ושוטפת עם בעיות של רגולציה והתאמה, גם אם מדובר בתכנים ציבוריים. מי הוא הרגולטור המתאים? אין לי נוסחת קסם. אך בכל מקרה דרוש שיח משותף של אנשי מקצוע מתחומים שונים, מתחום הטלוויזיה, מתחומי הכלכלה, המשפט וגם מתחומי המדיניות הציבורית. תודה רבה לכם. תודה רבה. מי שמייצג פה את הרגולטור זה גיורא רוזן, שהוא נציב קבילות הציבור של הרשות השנייה לרדיו וטלוויזיה, וזה אומר שאתה באמת החוליה המקשרת בינינו לבין הגוף האמורפי הזה שאנחנו לא יודעים מי הם ומה הם. צהריים טובים, תודה למזמינים, ונליר, העמותה להנצחתו של יעקב חזן ולקרן אברט שטיפטונג על ה... לא שומעים? ולקרן, לאברט שטיפטונג על ההזדמנות הזו. אני משמש כנציב תלונות הציבור של הרשות השנייה, כמובן מתוקף החוק, מעמדי הוא סטטוטורי, אבל אני לא רואה את עצמי כמייצג הרשות השנייה, לא להלכה ולא למעשה, אלא רק את מה שאני צריך לייצג, כי כך נכון שיהיה. ואני רוצה להיכנס ישר אל תוך התמונה, וזה להתחיל דווקא בתפקיד שלי ולצאת מפה ולסגור במקום שדידי סגרה, כי יש, זה המקום שבו אנחנו מתחברים. וכמעט לא לפני זה. תפקיד האומבוצמן של הרשות השנייה הוא לבחון תלונות המגיעות אליו בכתב מציבור צופי הערוצים המסחריים וממאזיני הרדיו האזורי. שיטת העבודה לפיה אני פועל מבוססת על מה שהחוק האמריקני מכנה דיסציפלינת ההגינות, והוא בשפה פשוטה אתיקה. אנשים רבים כמהים תמיד לדעת מהי הסמכות שלי ומהי העוצמה שלי. ובכן, אתיקה היא כוח, אם קיימת הכרה בכללי המשחק, ביני לבין אנשי התקשורת ומנהלי הערוצים ובסביבת ההתרחשות שבה אנו פועלים. ואומר, כי למרות שהסביבה מלאת רעשים והתחרות תוקפנית, יש עוצמה לאתיקה, ואלמלא כן אי אפשר היה להסביר את התופעה שמספר המתלוננים הוא כה רב. אני הגשתי אתמול לשר התקשורת, כך כתוב בחוק, את הדוח לשנת 2008, ויש לנו למעלה מ-3,000 מתלוננים בשנה, וזה הרבה מאוד ביחס למדינות אחרות, ביחס למדינות, לא מבחינה כמותית, אנחנו אלופי עולם. יש פה הכי הרבה תלונות, יותר מאשר באנגליה, יותר מאשר בקנדה וכך הלאה. אני אצטרך את זה, אני אתן לך את זה אחר כך עם הקדשה, ואני רגיל, אני רגיל מה פן האחר שלי מהספרים להקדיש
באהבה, מגיורה. אין שום בעיה. אחר כך את יכולה גם למכור את זה, וזה וכן הלאה. ובכן, על זה אין רגולציה אגב. אלמלא כן אי אפשר היה להסביר את התופעה שמספר המתלוננים הוא קורב. אבל האם יש עתיד לתקשורת הזו עם האזרח? האם את ואתה והילדים שלנו, האם עלינו מובטח כי המחר והמחרתיים יהיה כזה? ככל שאנחנו שמים לב לדיונים המתקיימים סביב עתיד ערוץ 10 וערוץ 2, דומה שאין אנו נספרים. ההנחה היא כי בין אם אנו מרוצים או לא מרוצים, ערוץ 10 חייב להתקיים. שאלו אותי, לא שאלו אותי, טוב לי, לא טוב לי, אני לא נספר דידי. כי למה? כי כולם יודעים יותר טוב עליי מאשר אני. לצערי, שאלת הרגולציה בתקשורת הויזואלית נבחנת אך ורק מתוך השיקול הכלכלי והעסקי, ללא כל העמדת שאלה לאיזו אסטרטגיה תקשורתית זקוקה החברה הישראלית, ומכאן לאיזו רגולציה עלינו לכוון, ומיד אשאל האם בכלל לקיים רגולציה בתקשורת הויזואלית? את השאלה הזו כדאי שתזכרו במהלך דבריי. המידע עלינו זורם ממערכות הבריאות המוחשבות, מחשבונות הבנק והכרטיסים הפלסטיים שכל אחד נושא בארנקו. אנחנו מזוהים בשדות התעופה, בדואר, במשרד הפנים, בצהל וכך הלאה. אני מקבל דואר אלקטרוני ושואל, ואני מניח שגם אתה, איך הוא הגיע אליי? במילים אחרות, כולנו מרושתים. לכם אני אולי לא מחדש, אבל אנחנו מדברים היום על מעבר ממערכת היררכית ולינארית למערכת מידע רשתית כפרדיגמה של הטכנולוגיה השלטת. אין מדובר בתובנות תיאורטיות ותודעתיות, אלא בהתנהלות ממשית והגמונית של ציוויליזציה רשתית בכל אורח חיינו. השיח הדיגיטלי הוא גוף ידע הגמוני המסביר את המבנה והדינמיקות של החברה הנוכחית כנובעים מהמבנה והדינמיקות של הטכנולוגיה הרשתית או טכנולוגיית המידע והתקשורת. ובכן, זה טבע הדברים. רבים ובהם מקבלי החלטות ופוליטיקאים לא מזהים כי הם אינם חלק פעיל ועצמאי בקהילה, משום שהם אינם חלק פעיל ועצמאי בקהילה הדיגיטלית. אבל הם נמשלים על ידה ונכנעים לה מבלי להיות מודעים לכך. הם משרתים אותה ולא מבינים כי הם לכודים בתוכה. בדרך זו, השיח הדיגיטלי מספק לגיטימציה לרשות הפוליטית, קרי למדינה, לסגת מהניהול המרכזי של הכלכלה. אין זו הפרטה במובן המסורתי של כלכלת הפירמות הגדולות, או המרה של מערכת ציבורית מופרטת לטובת מערכת עסקית מקבילה לה, אלא מעבר למשטר רשתי, מבוזר, ללא ליבה, ולכן נטול זיקה לרגולציה או לממשל. זהו שינוי יחסי הכוחות בין הון, עבודה ושלטון, ומעבר לשלטון רשתי, שהוא כאמור תוצר של הגמוניה טכנולוגיה שולטת, השולטת. השינוי לא פוסח על התקשורת הויזואלית, והיא חלק קוהרנטי ממנו, רשת ברשת נטמעת. עוד לפני שנבחן את השפעת הרשתיות על מקבלי ההחלטות, הבה ונבחן את השפעותיה על דרכי הצפייה של הצופה הישראלי, וכיצד אלו משפיעים על התרבות הישראלית. כיום, האזרח אינו תלוי במימיר הייחודי, שכן באמצעות האינטרנט הוא יכול להכריז כי השמיים שלו. הוא יכול להרכיב לעצמו את לוח השידורים הפרטי שלו, הממוקד והאינטראקטיבי. הוא שולט ולא נשלט. ובהשאלה, המונח צופה שבוי לא קיים עוד. ונדגיש שאת זה הוא מקבל חינם באינטרנט. אנשים צעירים עושים זאת במינון הולך וגדל. הם מוצאים את מבוקשם בתחנות השידור המקומיות, הזרות או החלופיות. המבוגרים יותר נשארים מאחור. כמוהם גם חסרי ההשכלה או חסרי הנגישות לטכנולוגיות מתקדמות, שהם בדרך כלל עניי הארץ ואין הם מעטים כל עיקר. תמונת העתיד רק מחריפה מגמה זו. שידורי התוכן החדשים יהיו יותר ויותר ייעודיים, כלומר כאלה שאמורים להגיע לכל פרט בחברה, עם תוכניות ספציפיות עבורו ופרסומות התואמות בדיוק אותו. הרשתיות מאפשרת להגיע לכל אדם, לכל תא וקרומוזום באורגניזם הדיגיטלי הישראלי והאחר, עם תוכניות ומסרים ופרסומות
המיועדים לו כפרט. במציאות כזו, בטוח שהפורמטים הקיימים בערוצי הברודקאסט, 2, 1 ו-10, לא יצליחו להתחרות באין סוף האפשרויות, באפשרויות הבחירה הזמינות. במערב אנחנו יודעים כי יש ירידה משמעותית בנתח הצפייה של ערודי הברודקאסט, ובכלל אנחנו מזהים עלייה כל הזמן בערוצי נישה ובאין ספור חלופות שישנם באוויר ובשמיים. ובכן, מה יהיה איפה על הערוצים המקומיים שלנו? מה יהיה על התרבות המקומית שלנו? תום פרידמן, בספרו העולם שטוח, מגדיר את התרבות החדשה כגלוקליזציה. כלומר, היכולת לשלב בין התרבות הגלובלית ללוקלית. השילוב הוא דינמי, שכן החברה המקומית סופגת רעיונות זרים ויודעת לשזור אותם במסורות שלה. מה שמבדיל בין המדינות השונות הוא הפער בין המדינות, שיש רצון ונחישות ויכולת להסתגל במהירות לכלים החדשים וליישם אותם, לבין אלה שפשוט אינן מסוגלות. ומכאן שואל פרידמן, ראשית, עד כמה התרבות שלנו פתוחה להשפעות ורעיונות מבחוץ? ושנית, האם קיימת תחושה של סולידריות לאומית, שמירה על ערכי יסוד? כאשר שני התנאים מתקיימים, מתפתחת גלוקליזציה, שהיא תנאי חיוני לחברה שיודעת לנצל את יתרונות העולם השטוח. האזרח הישראלי, אם כן, בין אם הוא חי כאן ובין הוא מתגורר בניו יורק, רוצה להיות מחובר לעולם הגדול, אך גם לערוצים המקומיים שלו, לטלוויזיה שלנו. זה חוף המבטחים, הטלוויזיה שלנו זה ביטוי שאני שומע אותו או קורא עליו כל הזמן בתלונות הציבור. אדם המתלונן לא חש שהוא מתלונן בשם עצמו בלבד, אלא תמיד גם בשמם של אחרים, וזה, יש לזה מסקנות מאוד מעניינות. ובכן, זה חוף המבטחים שאמור להעניק לו את הביטחון הקוגניטיבי, הפטריוטי והמנטלי. הישראלים ירצו את החדשות שלהם, את הבובלי שלהם, או עכשיו יש לנו גיבורה חדשה, מעיין, היא תישאר גיבורה הרבה זמן, הגברת הזו, ואני גם, אגב, היום באיזו תגובה למשהו, אני חושב שחברות הפרסום שונות עשויות להשתמש בה, כי היא מייצגת בדיוק את מה שהם מוכרים. האם זו עובדת חיים שיש להיערך לה בבואנו לגבש אסטרטגיה תקשורתית ויזואלית חדשה? אני לוקח לדוגמה שאלה שאיננה מעוררת מחלוקת פוליטית, אבל היא תנאי קיומי לישראליות, וזאת השפה העברית. מאחר שהטלוויזיה היא גלובלית, אינטרנטית, היא רב לשונית ורב תרבותית, והיא עשויה להסיט צופים מן השפה העברית לעולמות לשוניים וחווייתיים רבים וזמינים. אנחנו יודעים עד כמה, אני זוכר ששידרו פה את הטלנובלות, איך פתאום כולם התחילו לדבר ספרדית. אתם זוכרים את הרגעים האלה, את הימים האלה? זאת אומרת, יש פה הסתה תרבותית מאוד ברורה, הצרפתים אגב מאוד מאוד ערים לזה, והחוק הצרפתי, חוק רגולטיבי לחלוטין, ממש מקפיד על כך וסופר את הדקות בצרפתית לעומת הדקות באנגלית או בשפות אחרות, וזה קשוח, ויש על זה, על כך עונשים וכיוצא בזה. קהילת צרפתים אכפת מאוד התרבות הצרפתית, ואפשר גם להבין אותה. ומכאן, כיצד תשמור המדינה על כוח המשילות ועל האינטרסים התקשורתיים שלה במציאות של חופש, של שוק חופשי וחברה רשתית? כיצד תגן על היוצרים המקומיים והתרבות המקומית? כיצד זה יקרה אם כל אזרח יכול לקבוע לעצמו את לוח השידורים שלו ולהעדיף למשל את שידורי ה-CNN או ה-BBC עם תרגום לעברית או בלעדיו? אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ה-BBC משדר גם בשפות אחרות, והוא מסוגל לשדר בעברית באיחור של כמה שניות, והוא מסוגל, והוא, עד כמה שאני יודע, הוא אפילו שוקל. לכלכת. הוא אפילו שוקל לפתוח פה תחנה ולשדר את הקסטה שלו ברבע שעה שתינתן לו, ואז יהיה לכם שידורים ערוץ 2 של ה-BBC בפנים, בילט אין, וזה יהיה בעברית, ואני חושב שזאת חוויה אדירה, כמי ששומע הרבה
ערוצים, או רואה הרבה ערוצים אחרים, אני אומר לכם, BBC אחלה תוכנית. והיא תתחרה ועוד איך תתחרה. והיא תתחרה גם בפרסום. אני רוצה להזכיר לכם שהערוצים הרוסיים שידרו פרסומות מברית המועצות, או מרוסיה, סליחה, לכיוון ישראל. אוסם, יכולת לקבל, הצ'ק שולם ברוסיה. זאת אומרת, אנחנו חייבים להבין שהעניין הגלובלי הוא הרבה יותר אמיתי ממה שאנחנו מעלים על דעתנו, כפי שהעניין הרשתי הוא הרבה יותר עמוק מכפי שאנחנו, חשים בבחינה פיזית ביום-יום שלנו. ובכן, משטר החיים משתנה, אבל רובנו עדיין לא מבינים מה באמת קורה. השינוי הוא שלטוני. עברנו מפרדיגמה הגמונית של שלטון היררכי לפרדיגמה של חברה רשתית ואורגניזם דיגיטלי, וזו מציאות חדשה. היא פועלת, היא פועמת, היא מתנהלת ומכתיבה את חיינו מתחת לקרום השלטון. אלא שמי שאינו חי אותו ונושם אותו, גם אינו מבין אותו, והוא לדעתי כדג ביבשה. אני אומר לכם, אני יושב עם מעצבי מדיניות, הם לא מבינים על מה מדובר. יש להם אנשים שם. יש הרבה. הם אינם מצליחים, הבעיה היא כמעט בעיה, זאת אומרת, לא מבינים על מה מדובר. הם חושבים אינטרנט, אבל לא יודעים מעבר לזה מה, באיזה דבר מדובר, באיזה תרבות מדובר וכך הלאה. אני לא רוצה להתלהב, אבל ובכן, יש להתאים בזהירות רבה שמרבית הכוחות הפוליטיים או הפקידות המקצועית אינם כשירים להתמודד בכוחות עצמם בשאלת היסודות של הפרדיגמה הדיגיטלית שהפרדיגמה הזו מטילה עלינו. אלה רגעים אבל שבהם מתבקשת צניעות רבה של מקבלי ההחלטות מפני כוחם של אלה שיודעים יותר מהם כיצד ייראו 5 ו-10 השנים הבאות. מאחר שמדובר, אני אומר 5 ו-10, משום שאנחנו יודעים, תקשיבו, אנחנו יודעים מה יהיה בעוד 10 שנים בתחום התקשורת. אנחנו יודעים מה יהיה בעוד 5 שנים, ללא ספק. דידי מהנהנת. דידי. אני לא רוצה להצמד לדעת. לא, את צריכה לדעת. ברגע שאת אחראית על קביעת מדיניות ואסטרטגיה של תקשורת, את לא בונה את זה לשנה. הנה, מדברים על רישיונות, איש לא שואל מה יהיה בעוד 5 שנים. איך זה ייראה? מסתכלים מפה למטה. עכשיו, איך אני יודע? איך אני יודע מה יש בעוד 10 שנים? משום ש האנשים שעוסקים בזה קיימים. הסטארט-אפים כולם עובדים 5 שנים קדימה. לא פחות מ5 שנים קדימה. ואלה שמכינים את הסטארט-אפים עובדים 10 שנים קדימה. ואני לא רוצה לומר לכם שהיידיגר ב-38 ידע שיהיה אינטרנט. לכן נדרש איזה סוג של צניעות מפני ידע ומידע שאנחנו לא פתוחים לו. ויותר מזה, מה זה 3 דקות? תקשורת. מאחר שמדובר בהתנהלות חדשה, הדיון הוא קודם כל פילוסופי, סוציולוגי, פוליטי. דידי, אני לא זוכר שישב פילוסוף בדיון בנושא שקשור בעתיד החברה הישראלית. אתיקה. אני לא זוכר שנקרא סוציולוג לדיון. היה. הנה, בסדר, אמרת בדיוק, זה היה. זה היה, זה לא היה. יש מה שנקרא פאסט ופאסט פרפקט. אז הוא היה בפאסט פרפקט. דיון באסטרטגיה של תקשורת מחייב, למשל, לפתוח אותו לתגובות הציבור ברשתות החברתיות, שהן מקור של שיח דינמי שמעורבים בו עשרות אלפי אנשים פעילים. ואין דומה לו בהיקפו ובפיזורו, לפי כל קטגוריה אפשרית. מה שהנשיא ברק אובמה הבין ופעל במסע הבחירות שלו, חייב כל פוליטיקאי להכיר ולפעול לפיו. פוליטיקאי ישראלי שיתכחש לרשתות החברתיות, שלא יאפשר לאזרחים מקום בשיח הזה, ימצא את עצמו מובס בבלוגים ובצ'טים ומנותק מציבור בוחריו.
לכן עלינו גם לחדור אל המבנה האנושי והחברתי של האורגניזם הדיגיטלי הישראלי ולשתף אותו בתהליך קבלת החלטות הנוגעות בו. ובשולי הדברים אומר, שיתוף הציבור סוף סוף מקבל ביטוי קונקרטי ולא גמלוני כפי שזה היה עד כה. ומחמת חשיבותה של התקשורת הוויזואלית לעיצוב השיח הציבורי על פיתוח תרבות וקידום אינטרסים אזרחיים שלה, חייב להיות למדינה עניין רציני בשמירה על ערכי היסוד ואינטרסים מכוננים שלה. לכן היא לא יכולה לוותר על רגולציה. עליה לתבוע רגולציה כדי לקיים משילות, קל וחומר שהציבור תובע זאת. אתם יודעים שבסקרי הרשות השנייה 70-75% מהציבור רוצה רגולציה קשה. מעניין. לכן קיים צורך דחוף לעצב אסטרטגיה תקשורת חדשה. זה גם מתבקש מהדברים שאת אמרת. ברם, אין לתפוס את האסטרטגיה ברמה רק ארגונית או עסקית. רישיונות במקום זיכיונות. המרחב הרגולטורי אינו גדול. הוא ממוקד בסביבה עסקית, בתחום אופיים של תכנים ובשלום הציבור. אין לעכב את המעשה היסודי הזה, משום שבחברה דיגיטלית שנה היא נצח. ועיכוב המחשבה והמעשה הם ערובה להידרדרות. דידי העניקה לכם תיאור פלסטי מאוד של מצב הרגולציה. זה כתבתי בבית, ידעתי כבר מה את אומרי. בגלל זה הוא גם יודע מה הולך להיות פה 10 שנים. ההבדל... ההבדל בינינו הוא כי היא מאמינה... אמרת מדויק. ההבדל בינינו הוא כי היא מאמינה בקיומה של רגולציה, בהניחה כי כשלי הרגולציה הם קוניוקטורליים, ואני סבור שהכשלים הם מציאות קוהרנטית של נסיבות שלטון משתנות. על הכיפק. כיום ניתן לומר כי הרגולציה הקופה לא צלחה. ככל שנקף הזמן, הסתבר שאף זכיין לא עמד במחויבותו לתוכן ולשמירה על איכות המסך. חבריי אומרים לי, תסתכל על חצי הכוס המלאה. ואני שואל, מדוע לא על חצי הכוס הריקה, והיא ריקה כל כך? האם הכישלון הזה הוא תוצאה מרפיונו של הרגולטור, או של המחוקק, או מכוחה של המסחריות, או מנסיבות הזמן? מי ידענו? אבל ניתן ללמוד בכך לקח חד משמעי. לרגולציה הקופה אין כוח פוליטי כדי לחייב זכיינים או בעלי רישיון לנהוג על פי דרישות החוק ועל פי התחייבויותיהם למחוקק. לממשלה לממשלה ולרגולטור, אמרת. אני לא, אני... זה של בעלי ההון יותר מאשר על חשבון המדינה, על חשבון הפוליטיקה. יש בכך הודעה בחולשת השלטון כלפי זכייניו, אבל זוהי עובדה. ולכן יש לקחתה בחשבון. אין עמדתי בבחינת הרמת ידיים, אלא הבנה שונה, של, לא של הדטרמיניזם ההיסטורי, אלא של האבולוציה, שהארכיטקטורה הרשתית שלה ברורה, ויש לה מנצחים מזוהים ומובסים ידועים. אם זו התובנה, אז כיצד פותרים את הבעיה של משחק סכום אפס? כלומר, כיצד להעניק חיוניות לרגולציה שחיוניותה עבדה? הצעתי לפחות היא כי יש לנסות ולפעול במשטר כלכלי, במשטר הכלכלי הנוכחי, במונחים של רגולציה תחרותית, שמשמעותה מעורבות מוגבלת של המדינה בהסדרי שידורי התוכן של המדיה הוויזואלית, באמצעות מעורבות קונסטרוקטיבית, בניגוד להפרטה מוחלטת ללא רגולציה, או לחילופין לרגולציה הנוכחית בשינוי האדרת, כלומר במקום זכיונות, רישיונות. הרגולציה החיובית היא היפוכה של הרגולציה הקופה. הרגולציה הקופה היא זו המוכרת לנו מחוק הרשות השנייה, למשל, המגדיר מהם סוגות האיכות ומחייב את גופי השידור לעמוד על קיומן. איכות השידורים היא המפתח בכל הדיון הציבורי סביב שידורי המדיה, ועל כך, אם אינני טועה, נסב כל ההוהה. אבל זה לא מעט, שכן הדיכוטומיה בין התרבותי והאזרחי לבין... זו הדיכוטומיה שבין התרבותי והאזרחי לבין התעשייתי והמסחרי. האפשרות המוצעת היא להשאיר את שוק התקשורת לתחרות חופשית ולהנהיג רגולציה תמריצית, או כפי שהיא מכונה כאן, רגולציה חיובית. ואני חושב שקיימים שני תנאים לכינונה של רגולציה. אחת... אנחנו גולשים כבר נורא, אז אני מבקשת שתעשה את זה ותעבור לסיכום. אני עכשיו בקטע שממש... שנותן פתרון. זה יגלוש אחרי זה, יעביר את הערב עד... מרוויח פתרון.
ובכן, מה שאני מציע זה הקמה של קרן מרכזית לטלוויזיה שהיקף משאביה השנתי יהיה גבוה מסך המשאבים שהיו אמורים להיות מוקצים לשידורי האיכות לפי חוק הרשות השנייה והתחייבותיהם של ספקי התוכן הקיימים והעתידיים. דידי, הספקים שהלכו למכרז נתנו מחיר גבוה בהרבה מהמחיר שנדרש. תלעד הפסידה כי נתנה מחיר כנראה ריאלי. אחרים, אני לא רוצה לומר, אבל הם, היו להם את הכלכלנים שלהם, היו להם משפטנים שלהם, היו להם את ההוזים שלהם, וכך גם לרשות השנייה. אפשר לחשוב שכל העסק הזה נעשה איזה תרמית אחת ענקית שפעלה פה. לא, כולם ידעו את החשבון. יכול להיות, זה כבר... ובכן, אבל מה שצריך להיות ברור, שכל שקל שיגרע מן הסכום, וזה בלב שיטת הרישיונות, נגרע מציבור האזרחים לטובת המסחריות. זאת אומרת, אם אנחנו לא נקבל את מה שלוקחים, עלינו. מישהו חייב לתת את התשובה, איך אתה מממן טלוויזיה טובה, בסופו של דבר. אז יכול להיות שהסכום הוא נמוך מדי, שתוסיף המדינה, כמו שהיא צריכה להוסיף בחינוך, בבריאות. זאת אומרת, מדיה היא כל כך משמעותית לתרבות, שמזה אי אפשר לברוח ולומר, זה אייטם חדש בתקציב המשפחתי שלנו. נכון? זה אייטם חדש. מי שמסתכל על חשבון ההוצאות שלי בחודש האחרון, רואה כמה עולה לי הטלפוניה. זה אייטם חדש בחשבון של הציביליזציה המודרנית. זאת החברה הרשתית, היא עולה כסף. אז אני טוען, יש זכיינים שהשתתפו. אם צריכה המדינה להוסיף, שתוסיף. לא יכולים לגרוע ולומר לי, נכון, צדק דידי שאמרת, 30, מעל 31 אחוז ראו את האח הגדול השבוע. המון. אבל לומר שזה הדומיננטי, שזה הדבר היחיד שקיים, איפה ה-70? לאן הם ברחו? תמיד צריך לזכור שאחרי ה-31 אחוז, קיימים עוד 69 אחוזים שכן רוצים טלוויזיה טובה. ולכן יש פה איזושהי אחריות שאי אפשר להתעלם ממנה. אני מסיים, אני ממש גומר כבר. ניהול מדיניות תוכן איכותי יהיה בידי גורם ציבורי מקצועי ומובהק, ואתם, ואני לא אוסיף על כך, כי אתם מבינים במה מדובר. ובכן, ייחודה של הרגולציה החיובית היא שהיא לא תכפה על ספקי השידור תנאים מקבילים בתחום התנאים, למעט הגנה על שלום הציבור והבטחת פעילותו של נציב תלונות ציבור. עם זאת, היא תאפשר לכל ספק תקשורת, לרבות הערוצים הציבוריים, אי אפשר להיות רציני כל הזמן. זה לא רגולטיבי. זה לא כל הספק. אם אתה אומר. אתם כל הזמן... בגללך אני מפסיק. תודה רבה. עכשיו זה כבר על חשבון הפסקת הקפה שלכם. אז אם יש מישהו שרוצה להגיב, תודה גיורא. אז בבקשה, אבל לעשות את זה ממש בכותרות, משום שאנחנו רוצים, בבקשה. תקשיבו. הבנתי, רשמתי לפניי, בבקשה. זה קוהרנטי לגיל 12. כן. בבקשה, כן. אוקיי. אוקיי. דבר שני, צריך לזכור שרשות השנייה פועלת במסגרת של חוק. יש חוק רשות השנייה... על זה אין ויכוח. עכשיו, אני חושב שעכשיו מדברים על ערוץ 10, כל כך שדברים עליו, מציין שרשות השנייה פעלה במסגרת החוק,
בעצם העובדה שהאוניברסיטה לא עמוד במחויבותה במסגרת החוק, היא זו שמקשה על הרשות לפעול במסגרת החוק. בסדר גמור, תודה רבה, אבל אני חושבת שזה היה ברור לחלוטין שזה במסגרת החוק. אנחנו רק תוהים על כמה הכלי הזה הוא עדיין רלוונטי וכמה לא. אוקיי, עוד שניים פה, ובבקשה, כן. קודם, ואתה תסכם, איציק, בבקשה. אוקיי. נדמה לי שהיום זה עובד להפך, היום מוכנים לתת להם כסף רק בשביל לא לשדר אותם. זה הדבר, שזה נראה לי ממש הכי יריקה בפרצוף. השאלה שאתה שאלת זה האם לא לאפשר פלטפורמה, כי אחת הבעיות של היוצרים, בעיקר יוצרי תעודה, ולא נכנסתי כאן לכל הגוונים כי לא הרשיתי לעצמי, ואני אומרת את זה באמת, יש כאן המון סוגיות של תוכן ותרבות שצריכים למצוא להם פתרון, ואי אפשר להתעלם מהם בגלל השיקולים המסחרים חד משמעי. השאלה הוא מה הפתרון המתאים. פתרון אחד בראש ובראשונה הוא רשות השידור. רשות השידור שאנחנו ויתרנו עליה, ואני אתייחס תכף, ויתרנו עליה מהסכמה שהיא לא ברורה לי מאיפה היא נולדה, ואנחנו נותנים לה להפר בריש גלי את החוק שמחייב אותה להוציא למעלה מ-50% מכלל ההוצאות שלה ליוצרים חיצוניים, כדי שבאמת היא תהיה הבמה הציבורית בישראל. אבל שוב, היא גם כן מקבלת חסות מהפוליטיקאים להפרת החוק בריש גלי, ולא צריך לתקן בשבילה את החוק, היא פשוט מפרה אותו. זאת נקודה ראשונה. כך שהשידור הציבורי, אני שנים עובדת על רפורמה, אני מיואשת, אני לא רואה שום צל של רפורמה בדרך, ולו מהטעמה פשוט ששום ממשלה לא רוצה להוציא מידה את כוח המינויים, כוח הניהול וכוח השפעה על השידור שנותר אצלה. לכן זו פלטפורמה אחת. פלטפורמה שנייה, ואני לא אומרת שהשידורים לא טובים, יש שידורים טובים ברשות השידור, אבל יכולים להיות שידורים פי אלף יותר טובים, ויכולים להיות פי אלף יותר סרטים ישראלים, ויכולים את התקציב הזה לייעל להפקות ולמפיקים חיצוניים, והיא צריכה להיות הבית של היצירה הישראלית. הדרישה מערוצים מסחרים יכולה להיות דרישה כמו מהדרישה מ-YES לפלטפורמה. ובאמת אנחנו מדברים איתם, אמרתי להם, תנו בין שעה 2-4 בבוקר, כולם ישנים, תנו את הפלטפורמה הזאת למשל, בחינם. למי שרוצה, ואנשים יראו, כמו שרואים דברים אחרים. אז יש שיח, השיח הזה צריך להתנהל. הבעיה היא שגם היוצרים מיליטנטים, ואז אלה נאבקים עם אלה, במקום לנסות לחפש פתרונות יצירתיים לשימור תרבות ישראלית ופיתוחה בעולם של שידורים מסחריים והיעדר פתרון הולם לשידור הציבורי בישראל. שזה בכמה, רק שנייה, שזה בכמה וכמה תחומים של שמבטרים למדינה ואז דורשים את זה מהגורמים הפרטיים, בגלל שוויתרנו מראש למדינה, אז באים בטענות אל הגורמים הפרטיים שזה לא מתפקידם. אוקיי, ואיציק, איציק גלנור, בבקשה, כן. פרומו לשאלה שלי, ממש ככה. אוקיי. למדנו באמת, אני למדתי הרבה מאוד על תקשורת. ואני רוצה להגיד לכם שלמדתי דווקא על הרגולציה, שבין הבעיות של רגולציה בתקשורת, והבעיות הכלליות שאנחנו עוסקים בהן, רק מהדברים שלכם. רק מהדברים שלכם. הדבר הראשון, יש משהו משותף לכל הגופים היצירתיים. יש בעיות רגולציה גם של אוניברסיטאות, מסתבר. כי שם הבעיה של לתת לאנשים לעשות שמה שנקרא גופי תוכן, כן. גופי, מה שנקרא.
למדנו שיש אפשרות מגיורא שצריך לעבור לשיטה, איך קראת לזה, של אכיפה יצירתית או ידידותית. רגולציה חיובית, לא ידידותית. מתמרצת ולא, כן, מגבילה. הם מאמינים בגישה הזאת של רגולציה. תמיד חיפשתי שוודיה. לא, אתה תלך לרגולציה, לא לשוודיה. אל תיסע לי למשהו אחר, למקום מסוים מאוד. וכן הלאה, אני אומר את זה מכיוון שדידי, כיוון שהיא נכנסה לתוך התחום, היא צמחה לתוכו והצהירה הצהרה, אין מכנה משותף. לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה בצורה כזאת. אמרתי שקודם כל צריך, סליחה, אני רוצה להסביר מה אמרתי. אני אגיד לך מה הבנתי. תרשום, מה שהבנת זה לא חשוב. כי אני אולי טעיתי בהבנה. טוב, אז אני אענה. אבל מה שאני הבנתי, שצריך בית חומי וכן הלאה, אבל בסופו של דבר, סליחה, עכשיו אני אומר את זה, טיק טיק. לא. סליחה, אופיינים למשפטנים. כלומר, אל תתנו לי כאן את תיאוריה להשתמע, אולי אני לא שמעתי טוב, אבל זה מה שהשתמע. ואם לא, אז כדאי שתקליט. אני יכול לתת המון דוגמאות של הדברים האחרים. שיטות ההסדרה הן מאוד מעניינות, אבל ישנם בתחומים רגע. אמצעי האכיפה, התחרות לסוגיה, כל אלה עלו מתוך הדברים שלכם, הם משותפים. לכל התחומים. שהם באים לתקן. אני מציע לכם לצאת באמת מהתקשורת כהצתה הטובה של הספסל האחורית שלי במקרה הזה, ולראות איפה הפתרונות נמצאים דווקא בחוץ לתחום התקשורת. אז אני רוצה להתייחס לדברים, כי אני באמת הרמתי את זה להנחתה לאור הדברים של דוד, ואני אסביר למה התכוונתי. השאלה איך אתה עובד באינדוקציה או בדדוקציה. נקודת המוצא שלי היא באמת תעשה דדוקציה, תלך משם לאינדוקציה, תסתכל ימינה ושמאלה, ותראה, סליחה, מה הפתרון המתאים. הגישה שאומרת, אנחנו נסתכל על הכל במבט אינדוקטיבי מלמעלה, ולא נתמודד עם הבעיות הספציפיות שכל תחום ותחום וייחודיותו ומורכבותו היא זו שיצאתי נגדה. יש מכנה משותף בין הדברים שלנו ולא, אנחנו בדרך כלל מוצאים אותו. הנקודת המוצא היא בדיוק צורת העבודה. בעולם שלי, ואני עוברת מתחום לתחום בתחומי הרגולציה, אני באה עם מטען רגולטיבי שעובר כמכנה משותף איך אוכפים ומי הוא הרגולטור המתאים ומה הבעיות של רגולטור. אבל נקודת המוצא שלי היא קודם כל להבין את התחום שבו אמורה להתבצע הרגולציה. ואני חושבת שהבנת התחום היא לא נחלתם הייחודית, לא של משפטנים ולא של כלכלנים ולא של אנשי מדיניות ציבורית, אלא קודם כל, סליחה, קודם כל של אנשים שעוסקים מתקשורת ענך. וכשעניתי לכם בשמות, אני אספר לכם ניסיון אישי. כשאני בניתי את חוק הרשות השנייה, לפני המון שנים, ב-1985-7, הלכתי לחוג לתקשורת. ושאלתי אותם, כי חשבתי שהם המקצוענים, אבל הם לא מתעניינים ברגולציה ובהסדרה. ומה שאנחנו יודעים, ומה שדוד יודע, ולכן אני מצאה למצוא את המכנה המשותף, שכל אחד מהתחומים מתגדר בדל ודמותיו, אבל השיח, וזה מה שמעתי בסוף דבריי, השיח חייב להיות שיח משותף. הפעולה בעיניי היא פעולה של לימוד הבעיות והבנת התחום, דהיינו הדדוקציה, ממנה אני עוברת חזרה למכנה המשותף ומבצעת חזרה אינדוקציה של המבנה הרגולטורי ומנסה להוריד אותו שוב ולראות אם הוא מתאים. זה התהליך שאני עבדתי לפיו, ואני רוצה להגיד לך שהשיח הזה הוא השיח החשוב לדעתי. והשיח הזה מתפספס, כי אם מחר נגיד הכל זה מדיניות ציבורית והכל זה מדע המדינה, סליחה, אני באמת מגזימה בכוונה בסדר רגע של הדיון, אנחנו נצמין לאבד את כל הכלכלנים, את כל אנשי התרבות בתחום התקשורת, כי הם ילכו להם לדרכם, והם יגידו לנו איתכם, אנחנו לא מדברים. ולכן אנחנו צריכים לבוא ולומר, יש תחום הגז הטבעי, מה הבעיות שלו, מה הקשר לשוק שלו, מה צריך להסדיר אותו, מה התועלות החברתיות שלו, מה הבעיות העובדים בו, ולהבין את התחום, וממנו ללכת לרגולציה המתאימה שלו על יסוד, לימוד, השוואה, בחינה, הסקת מסקנות של תחומים והסדרות בנושאים אחרים. זו דעתי, כך עבדתי. אמרתי, זאת הרצאה שלי. אבל אני אמרתי זה. אני כנראה לא הסברתי את עצמי טוב. מה שרציתי להבין, שיש חלומות ויש מציאות, והמציאות צריכה להתאים את עצמה לחלומות. סליחה, המציאות צריכה להתאים... זהו.
אוקיי, גיורא, אתה רוצה משפט סיכום שלך? כן, אני רציתי רק לומר ש... אמץ, אני אתקן. המציאות לא צריכה להגיד את עצמה לחלומות, אבל צריכה למצוא את הדרך להגשים את החלומות. לא את כולם. אני רק רוצה לומר שהתרבות הניהולית הזו שדידי מדבר עליה, לצערי, נכונה לדידי, אבל לא נכונה למערכת. אם אני מתייחס למדיה שאני עומד מולה, התקשורת, זה לא מתקיים. והדוגמאות שנתתי על טכנולוגיה כל כך דומיננטית בתחום התקשורת, שלא מכירים אותה ולא יודעים אותה, אלא רק בטווחים הכי קרובים שיש, ולא ניתן לבנות חקיקה או רגולציה, או רגולציה וחקיקה, מבלי לראות דברים בטווחים של 5-10 שנים לפחות. לא ניתן. והפספוס הזה של אי-הבנת הטכנולוגיה וההיקש הפילוסופי והסוציולוגי והפוליטי שנובע חייב להילקח בחשבון, אחרת החקיקה או הרגולציה יוצאים כפי שהם יוצאים, נבחים בלבן. תראו איך שהם לא מצליחים להעביר עניין. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה.